אנחנו פונים עוד רגע לדוקטור חיים שיין, עוד רגע רבותיי לפני זה. שימו לב, היחידה של ערוץ טוב, זה המקום שבו אנחנו בונים בפועל קבוצה חדשה, חברה חדשה בתוך החברה הישראלית, שבאה לתקן ממקום אמיתי, מלא באהבה, מלא באמת, חיפוש דרך, איך מתקנים את כל הסיפור של הקונספציה המוטעת הזאת, שלא רק פגעה קשות במדינת ישראל, ממשיכה לעצור ולהפריע לרוח הלחימה של צה"ל. פה למטה, הקישור מתחת לנגן, הצטרפות ליחידה, לייקים שלכם מקדמים את השידור החי, ואנחנו פונים לדוקטור חיים שיין, מרצה למשפטים. שלום לך דוקטור שיין. שלום, שלום. אני רוצה לקחת אותך לסיפור של הפצ"רית, שאני באמת, אתה יודע, מספרים לנו שהם פנו למחבלי נוח'בה שלו, אני לא מבין איך, חזרו לעזה, ושאלו אותם, אתה יודע, אז אנחנו פה צוחקים שהיא אולי תופסת את עצמה לא כפצ"רית, אלא כמנהלת פיצריה, ששולחת סקר שביעות רצון ללקוחות. ואחרי כל הצחוקים, מדובר פה באנשים שרצחו ואנסו, ערפו ראשים של תינוקות, שרפו, עינו, אנסו, אי אפשר לתאר בכלל מה שהם עשו שם. ויש כאלה שבאים ואומרים, ההתנהגות הזו הרי לא מובנת, לשלוח חוקרי מצ"ח עם רעולי פנים, בצורה כל כך אגרסיבית. האם ייתכן? ואני מעלה את זה, העלו את זה גם הצופים שלנו ועוד אנשים שמנסים לטעון את הטענה הזאת. האם ייתכן שיש פה ניסיון להנדס תודעה, לשנות את הנרטיב, לטשטש את האחריות של הנוח'בות, את האחריות של אנשי הקונספציה, על ידי הפללה של חיילים שהם פגעו בנוח'בות? אז בוא רגע נעשה סדר, אתה העלית פה כמה וכמה נושאים. בבקשה, כן. קודם כל, קשר למחבלי נוח'בה בעזה, לשאול אותם מה היחס שהם קיבלו במדינת ישראל. זה ממש מזכיר לי אדם שהתארח בבית מלון, ואחר כך פונים אליו מבית המלון כדי לקבל הערכה שאפשר יהיה לפרסם את זה ברשתות החברתיות. זה הזוי, זה טמטום, זה חוסר שכל, זה חוסר הבנה. אני לא מאמין שיש פה איזושהי קונספציה נעלמה, זה פשוט חוסר תבונה וחוסר שכל. לגבי הנושא של מעצר החיילים בשדה תימן, זה ביטוי של חוסר רגישות, זה ביטוי הזוי. היו דרכים אחרות כדי לבצע את המעצר הזה אם יש צורך בו. הצורה הזאת שזה נעשה, זה פשוט היום ונורא, זה הזוי, ופשוט אין מילים ואין הסבר, זה פשוט נורא. הנקודה השלישית, ופה אני חייב להיות הגון עם כולם, אותם חיילים שנעצרו, באו ואמרו אין שום בעיה, הכל מצולם, לכל דבר יש תיעוד, אז מה פתאום באים אלינו בטענות, הכל מצולם והכל ידוע. היום אני שומע מחוגי הפרקליטות הצבאית שיש צילומים, ובצילומים האלה התיעוד הוא לא כל כך חיובי לטובתם של אותם חיילים. אז אני מציע בקטע הזה היותר מהותי להמתין ולראות מה באמת קרה שם, מה באמת היה שם. אבל כל השאר זה פשוט ביטוי לחוסר תבונה, לאטימות, ואין מילים, אין מילים. כן, אני קודם כל חייב לשתף את הצופים, אנחנו באמצע שידור חי, וכותב לנו פה אמסטרדם, כותב לנו דוקטור שיין הוא איש חכם מאוד, אנחנו מסכימים, וכיף שהוא שוב מגיע לערוץ, אכן, אנחנו ממש שמחים שאתה כאן איתנו. האם העיכוב בשפיטת מחבלי הנוח'בה, מדוע לא מקדמים ובמרץ, במקום לרוץ אחרי החיילים שלנו, לקדם את השפיטה שלהם, ואולי גם סוף סוף להשתמש באפשרות הקיימת בחוק, לגזור גזר דין מוות, פסק דין אייכמן על אותם נאצים? השאלה שלך היא מצוינת, האמת היא קצת יותר בעייתית. החוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם, הוא לא חל פורמלית על פי ההגדרות על מחבלי הנוח'בה, למרות שהם כאלה. לכן יש פה בעייתיות. מצד שני, כדי להעמיד לדין על עבירות כל כך חמורות, אתה צריך לבצע חקירות, אתה צריך לאסוף ראיות, הדברים האלה הם
יותר מסובכים. אני חושב, לדעתי, יש מקום לבצע תיקון בחוק, להעמיד אותם בפני בתי דין צבאיים ולגזור את דינם ככל האפשר מהר יותר. הסיטואציה הזאת שבהם חיילי צה"ל עומדים לדין ומחבלי הנוח'בה הם מקבלים חלבונים ופיתות וכדומה, המצב הזה הוא אבסורדי, חייבים להזדרז, חייבים למצוא את הפתרון המשפטי כדי להעמיד אותם לדין ולגזור את דינם כמה שיותר מהר. אבל אני מודה שמבחינה משפטית צרופה הסיטואציה מורכבת. כדי לעשות אותה מהירה יותר, יעילה יותר, חייבים לדעתי לתקן את החוק ולהעמיד אותם לדין על פי החוק לעשי הדין בנאצים ובעוזריהם, שהרי בסופו של דבר זה סוג של נאציזם. כלומר, בעצם דוקטור שיין, אתה בעצם קורא לחברי הכנסת, חברים, אתם צריכים פה לזרז חקיקת חוק מתאים שיאפשר להתקדם יותר בזריזות עם המשפט של הנוח'בות. נכון, חייבים, כל התופעה הזאת שיש לך אלפי אנשים שמסתערים לכיוון מדינת ישראל, עושים מעשים מזעזעים באזרחי המדינה, הדבר הזה הוא נורא. אבל כשאתה רוצה להעמיד אותם לדין על פי ההליכים הפליליים הרגילים, הדבר הזה הוא מורכב ומסובך. לכן צריך למצוא איזשהו הליך, איזשהו תיקון לחוק, שיאפשר להעמיד אותם לדין, תוך כדי התאמה לסיטואציה שבה הדברים האלה קרו. דוקטור שיין, אני רוצה לקחת אותך לדבריו של חבר הכנסת יולי אדלשטיין, יושב ראש ועדת חוץ וביטחון. הם הקימו ועדת משנה שתבדוק את התחקירים שצה"ל התחיל לעשות. זה דבר מבורך, ברור שאי אפשר לאפשר לתחקיר צה"לי להפוך להיות כאילו תחקיר לאומי לפני שיש איזו אינסטנציה של נבחרי ציבור שבודקת את זה. הרי זה לא סוגיה פנימית רק בצה"ל, מה קרה כך ומה קרה אחרת, זה סוגיה רבת משקל. אבל יחד עם הקמת אותה ועדת משנה, שלכאורה צריך לברך עליה, הוא אומר כך: מזה חודשים ארוכים שאני קורא להקמת ועדת חקירה ממלכתית, שהיא היחידה שמוסמכת על פי חוק לגשת לחומרים בעלי הסיווג הגבוה ביותר, מטבעו של ואקום להתמלא, ובהיעדר ועדה ממלכתית הצבא החל לתחקר בעצמו, ואז הוא אומר, הקמנו תת ועדה לפקח על התחקירים האלה. אבל ועדת חקירה ממלכתית ממונה על ידי נשיא בית המשפט העליון, שחייב למנות שופט, וזה בעצם כבר מנקה את כל האינסטנציה השיפוטית, בג"ץ והפרקליטים למיניהם, כולל היועצת המשפטית לממשלה, כי אנשי המשפט, הם בודקים את האירוע, הם לא נבדקים. מה עושים עם הבעיה הזאת? שום ועדת חקירה ממלכתית לא תתקבל על ידי אזרחי מדינת ישראל אם ירכיב אותה נשיא בית המשפט העליון. אזרחי מדינת ישראל איבדו, או רבים מהם איבדו את האמון במערכת אכיפת החוק. אני חושב שיש לנו בעיה אמיתית ועמוקה, ואני כבר הצעתי פעם בעבר, האפשרות היחידה לבצע פה חקירה אמיתית זה על ידי הבאת חוקרים מחוץ לארץ. אף אחד במדינת ישראל לא יקבל ועדת חקירה ממלכתית שממונה על ידי שופט של בית המשפט העליון. אזרחי מדינת ישראל יודעים שמי שקובע את ההרכב בבית המשפט העליון, מי שקובע את ההרכב של ועדת חקירה ממלכתית, הוא קובע את התוצאה. אז או ש50 ו60-70% לא יקבלו אותה כי היא שמאלנית מדי, ואחרים לא יקבלו אותה כי אולי ימנית מדי. לכן אני חושב יש פה בעיה אמיתית של אובדן אמון במערכת אכיפת החוק, וזה הרבה יותר רחב מוועדת חקירה ממלכתית כזאת או אחרת. ועדות החקירה הצבאיות אין להם הרבה משמעות, כולם יודעים שיש פה ניסיון להבין מה קרה בצבא, הצבא יש פה דברים שהם מאוד מאוד בעייתיים ביחס למה שקרה לפני המלחמה, מיד עם פריצת המלחמה, הדברים האלה ייבדקו בבוא הזמן. אבל אני אומר שוב, במדינת ישראל לצערי הגדול, ואני לא האמנתי שיגיע יום וזה יקרה, לאזרחי מדינת ישראל אין או לא יהיה אמון בוועדת חקירה ממלכתית שתורכב על ידי נשיא בית המשפט העליון, שכולם יודעים את דעותיו. דוקטור שיין, דיברת על להכניס את מחבלי הנוח'בה לתוך, או לחוקק חוק דומה לעשיית הדין בנאצים ועוזריהם. האם אתה חושב שזה יגיע לביקורת שיפוטית של בג"ץ, אולי פתאום בג"ץ יגיד שהחוק לא חוקי? מה דעתך בעניין? יש סיכון כזה. אתה יודע מה, אני יכול להגיד לך
אם זה יגיע לבג"ץ, תגיד לי את ההרכב ואני אגיד לך את התוצאה. ברגע שאתה תגיד לי את ההרכב של בית המשפט העליון, אני מיד אומר לך את התוצאה. לכן אני לא אהיה מופתע, רק תגיד לי קודם מהו ההרכב. רוב הסיכויים שהדברים האלה לא יעברו בבית המשפט העליון, אני אבל מקווה שהכנסת תעשה את העבודה שלה, לפחות להראות לציבור שיש פה ניסיון להתמודד עם מציאות משפטית שהיא מאוד מאוד בעייתית. אבל אתה יודע, דוקטור שיין, אתה בעצם הצעת את ההצעה הזאת בגלל אותם מחבלים שבהוכחת הראיות יהיה קשה להוכיח, להראות מוצגים, אבל בוודאי שבתוך כל המחבלים האלה יש גם כאלה שיש לגביהם מוצגים וראיות, ובכל זאת, הרי גם בחוק הקיים יש אפשרות לבית דין צבאי לגזור גזר דין מוות. כלומר, האם פספסתי פה משהו? האם משהו חסר על מנת לקדם לפחות נגד אותם אלה שכן יש ראיות נגדם? בתולדות מדינת ישראל לא נגזר דין מוות, אלא על פי החוק לעשיית דין בנאצים ובעוזריהם. הפעם האחרונה שזה בוצע, זה היה במקרה של אייכמן. נכון שיש מחבלים שלגביהם יש ראיות, ואותם חייבים בדחיפות מיידית להעמיד לדין. אבל ברגע שאתה תעמיד חלק מהם לדין על פי הליך מסוים, ההליך הזה יחייב גם כלפי כל האחרים, וזה יכול מאוד להאריך ומאוד לסבך את ההליך. לכן אני אומר, עדיף אולי לעשות איזושהי חקיקה שתזרז את ההליכים, אבל העיקר להעמיד לדין את אותם מחבלים ולהעביר את המסר שמי שפוגע, מי שגורם למעשים כל כך איומים, ישלם את הדין בחומרה וכמה שיותר מהר. ההרתעה היא גם בהעמדה לדין וגזר דין במלוא הקצב והמהירות. דוקטור חיים שיין, אני רוצה להודות לך על הרעיון הזה, היה מעניין כרגיל, תודה רבה. תודה רבה לך ובשורות טובות במהרה ממש. אנחנו נמצאים בימים מופלאים. מי שלא מבין מה קורה בעצם ימים אלה, לא מבין איך שיש אצבע מופלאה שמנהלת את כל המציאות. ואנחנו נראה עוד ימים הרבה יותר טובים. השאלות המשפטיות חשובות, אבל העיקר הוא הניצחון. ותחושת הניצחון צריכה גם לבטא את הרוח מבית המשפט העליון, ממערכת השפיטה. מנצחים, ואחרי זה כבר נעשה את כל הדברים האחרים. תודה רבה. שמחים שהיית איתנו להתראות. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד חשוב.